אני רוצה לספר לכם על יום שהוא מאוד מאוד שמח, אבל מצד שני מאוד מאוד עצוב. יום חנוכת המשכן, א' בניסן, היום הכי שמח, כי סוף סוף שרתה השכינה הקדושה שוב בקרב עם ישראל, אש גדולה יצאה וכל העם שמחו מאוד. ומנגד, שני הבנים של אהרון הכהן, שני אנשים קדושים, נדב ואביהו, קיפחו את חייהם באותו היום. משה רבנו העיד על זה ואמר, בקרובי הקדש, אמר לאהרון, תדע לך, ידעתי שבחנוכת המשכן יהיו קורבנות, חשבתי שזה אני ואתה, אבל כנראה שהבנים שלך נדב ואביהו יותר קרובים בקרובי הקדש, ולכן הקדוש ברוך הוא לקח דווקא אותם. אמרו חז"ל, למה הם מתו? בגלל שהם לקחו אש זרה אשר לא ציווה אותם. ועכשיו כולנו שואלים, איך יכול להיות שדווקא האנשים שהכי הכי קרובים לקדוש ברוך הוא, דווקא הם מקריבים אש זרה ומתים? התשובה נמצאת בסיפור על בעל התניא שבצעירותו היה לומד עם בנו של המגיד ממזריץ שמכונה רבי אברהם המלאך. וכשקוראים למישהו מלאך זה לא בגוזמה אלא מתכוונים לכך אדם שמופשט מהגשמיות לחלוטין. והם היו לומדים ביחד סודות נשגבים של תורתנו הקדושה. יום אחד בסיום הלימוד רואה רבי אברהם המלאך את האדמור הזקן מזווית עיניו כאשר הוא אוכל בייגלה עם חמאה טעימה. התפלא ואמר לו, איך יכול להיות? עכשיו עסקנו בעניינים כאלה רוחניים נעלים ואתה יושב וכביכול מתגשם עם בייגלה וחמאה. ענה לו האדמור הזקן, הרגשתי כלות הנפש, הרגשתי שכתוצאה מהסודות שאנחנו יחדיו לומדים, אני עוד שנייה יוצאת לי הנשמה ואני מאבד לחלוטין את המציאות שלי פה לעולם. ולכן כדי לחזור לגשמיות, הייתי צריך לאכול משהו מאוד מאוד מגושם. מגלה לנו אור החיים הקדוש שמיטתם של נדב ואביהו הייתה מיטת נשיקה. בדיוק אותה מיטה שמת משה רבינו, אהרון ומרים הנביאה ועוד צדיקים גדולים שזכו לאותה מיטה. וכי הנשיקה הורגת, אלא הכוונה היא שנשיקה היא סמל להתקרבות. התקרבות בעוצמה כל כך גדולה של כלות הנפש וגעגועים עזים, עד שהנשמה פורחת ויוצאת מן הגוף. אם כך, נדב ואביהו שהרגישו את העוצמה של הגילוי בקרבתם לפני השם וימותו, מחדש לנו אור החיים הקדוש ואומר שהם מתו מיתת נשיקה, אלא שכאן הוא מביא את ההבדל בין המיתה שלהם ליתר הצדיקים. משה רבנו ואהרון ומרים ויתר הצדיקים שמתו מיתת נשיקה, הקדוש ברוך הוא התקרב אליהם, וכתוצאה מההתקרבות מלמעלה, הנשמה שלהם קלטה ויצאה. לעומתם נדב ואביהו שהם ראו את עוצמת הגילוי במשכן ביום חנוכת המשכן שאש ירדה מלמעלה, הם לקחו קטורת ונכנסו לפנים ולפנים ולא סרבו לצאת והגיעו להתעלות כל כך גדולה מצד המטה עד שהנשמה שלהם יצאה ופרחה ולכן הם מתו מיתת נשיקה. אם כך תשאלו מה החטא שלהם, במה הם חטאו, הרי הם מתו מיתת נשיקה כמו יתר הצדיקים. והתשובה היא שהכתוב לא סתם אומר איזה זרה אשר לא ציווה אותם. הקדוש ברוך הוא לא מצפה שאנחנו חס וחלילה נמות, אלא כל המטרה של השראת המשכן ושל השראה של הנשמה בתוך הגוף שלנו זה שנקדש את הגוף ונקדש את העולם מתוך חיים. אז אחרי הגילוי הגדול צריך לבוא המשכה למטה. אחרי הרצור מגיע השוב. אחרי סודות נשגבים שלומדים ואחרי חג הפסח חייבים לאכול בייגל עם חמאה.